אחים שכולים, נושא כואב, נושא שבעבר לא דיברו עליו הרבה, והיום לצערנו יש המון מהם. אבל אחים תאומים זה בכלל קורע את הלב. אנחנו נפגוש היום את חיה, התאומה של ארנון. היא תספר לנו מה זה הדור השלישי שהיא מדברת עליו, איך היא מכירה את הנושא הזה ומה קורה איתה היום. אתה אף פעם לא לבד, דבר איתו הוא שומע, גם בלי לומר אף מילה, גם כשהשמש תשקע, הוא מאיר בתוך לבך. אתה אף פעם לא לבד. את נראית בת 14. 26, אבל דומה. וואו. רגע, אז מאיפה את מגיעה? עכשיו מרמת גן. במקור אני מיסוד המעלה. כאילו, בגיל 10 עלינו לארץ. מאיפה? מארצות הברית, לוס אנג'לס. לא שומעים. חיה, לפני הכל, שמעתי על הדרך שאת אומרת, וואי, כבר לא היה לי כוח, אבל לבוא לרותי רציתי, ויש לי הרגשה שיש משהו מאחורי זה. מה, אנחנו הרי לא מכירות. נכון. קודם כל, הסיפור המשפחתי שלכם מרגשת, ואתם נגעתם לא רק בי, אלא בכל עם ישראל, זה קודם כל. ויש סיפור קטן, מעניין. כשרק התחילה המלחמה, פתחנו איזה חמל בבית לכל מה שהחיילים צריכים, כי לא אכלנו לשבת אדישים. ציוד טקטי, חלות למפונים, כל דבר שהיה צריך, דאגנו ועשינו. הגיע לנו בקשה להכין 900 חיילים אוכל, שהם היו נמצאים בדרום. אמרנו, יאללה, הולכים על זה, זה מה שצריך, זה מה שעושים. אמרתי, בוא נכנע עם חלות שניצל, יום חמישי בלילה. איזה רעיון. יאללה. אמרתי, אני אכין את הכל מראש, נפרוס את החזה, את השניצל פעורים, הזכרנו מתגנות, ועשינו שם אירוע, כבר הבאנו די-ג'יי. אבל מי זה הזכרנו? מה, את עם כל ה... אני ובעלי, והרבה עזרה של עם ישראל, פרסמנו דברים שצריך. אנחנו ארגנו, ועם ישראל... פרטי לגמרי. פרטי לגמרי. התקשרתי באותו יום לאח שלי, התאום. אמרתי, ארנון, נכון שכל דבר שאני שואלת אותך, אם אתה צריך, אתה אומר לי לא, ואנחנו לא צריכים כלום, וכולם מפונקים, ועזבי, והכל בסדר. אבל אני מכינה היום חלות שניצל לחיילים, אין מצב שאני מכינה, זה גם מגיעים לאזור שלך שם. כמה אתם? אנחנו 15. אמרתי, יגיע לך היום חלות שניצל. הכנו את הכל, הבית שלי נראה כמו קצביה, פרסתי איזה 60 קילו חזה עוף, ומטבוחות לזה. שלחתי את בעלי, כי נשארתי עם הילדים, ועם הגיסות שלי שישר נרתמו לעזור. זה היה בדרום. הגיע שעה אחת בלילה. מגיע חייל, שזה הבן שלך, שאולי. שאל אם נשאר משהו, ואמרו, בטח, הכינו לו, תגנו לו במקום, הכינו לו חלות, שאלו אותו, איפה אתה מגיע? מהמומים, הרגעתי עכשיו מכוכב הבא. עברתי אודישן עכשיו, ואתם עוד תשמעו עליי, אני עוד יהיה מפורסם. אז הוא אמר, בוא נעשה סלפי, ש... כשאני אהיה מפורסם, יהיה לכם את התמונה. וגיסה שלי רשמה לו, כדי, הוא צילם את זה בטלפון שלו. רשמה, סטל צילום מסך, שאולי הזמר. ככה היא שלחה לו, אמר, אהבתי מאוד, ושלח את התמונות. לא נראה לי שראיתי את התמונות האלה אי פעם. אני אראה לך. סלמני. יש לי המשך לסיפור הקטן הזה. לא עם שאולי, אבל... אח שלי בעצם שאל אותי מתי זה מגיע, מתי זה, אמר, תניחו את זה בשין ג' כי יש לנו כמה דברים לעשות. הדי-ג'יי הניח את זה בשין ג' נסע דרך שמה, ולא ידעתי מה קרה מאז, כי אח שלי באותו לילה נכנס לעזה. אח שלי היה מהכוח הראשון שנכנס, אמרתי, טוב, הדבר האחרון שעניין אותו זה לאכול חלת שניצל עכשיו, נכנס לעזה, שזה משהו חיכה כל כך. במה הוא בצבא? ארנון, הוא היה בסיירת גבעתי, הוא היה סמך מפי, הוא השתחרר, הוא היה כאילו מילואימניק, אבל בשביל העשירי הוא ישר נסע דרומה. לא היה מוכן לחכות לצו מילואים,
ופגש את הסמגד שלו מהסדיר. ומאז הוא פשוט הצטרף אליו, נהיה צמוד אליו, הוא לא היה עם הצוות המקורי שלו, הוא רוצה להיות עם הסדיר, רוצה להיות מקדימה. ואז לא ידעתי מה קרה עם זה, כי כאילו ארנון נכנס לעזה, ואז כבר דאגות והלחצים והתפילות, ומי זוכר את זה? ובשבעה, מישהו אמר, את אחות של ארנון, אתה יודע? קיבלנו את החלות שניצל והכנו אותם בעזה. וואו. והם קבלת תמונות של אח שלי בתוך עזה, בתוך הנמר אוכל את החלות שניצל. אז זה גם היה הדש האחרון מאח שלי, החלות שניצל האלה. תגיד לי, זה נכון שאחים תאומים, יש להם, כל האחים יש קשר, אבל אחים תאומים זה משהו שהוא בלי מילים. זה סוג הזה של הדש? זה בלי מילים. ארנון לא היה איש של מילים. כאילו, עם אחי הקטן יש לי שיחות, ושיחות נפש, ומדברים. עם ארנון זה לא היה שיחות, ארנון זה הרגשה. אז אני אישית גם מאוד הרגשתי אותו, גם יש לי דאגה כלפיו מאוד, כאילו אני, יש לי סוג של דאגה, אם היית כזאת, לא יודעת איך לדעת. כי מי גדול ביניכם? אני גדולה. אומרים שהשתי דקות האלה הן משמעותיות בחיים. לא רק זה, גם אני האחות היחידה. כמה אחים אתם? יש לי עוד אח. ושהוא נכנס לעזה, היה לי פרוץ דאגה לא נורמלית, כאילו... ההרגשה הזאת של הבלי מילים ולהרגיש אותו הייתה עוצמתית מאוד. אח שלי הקטן גם היה, אבל את ארנון הרגשתי מאוד מאוד מאוד. זה נשמע שזה ממש חלק ממך, אבל כאילו את, יש לך איזה תפקיד קצת יותר מעליו, והתפקידים האלה הם בחיים מתבטאים בכל מיני דברים. נכון, נכון. איך זה התבטא אצלכם בבית? קודם כל היינו אחים רגילים, היינו רבים, היינו מתווכחים. היינו כמו כל אחים רגילים. אבל היה לנו, מאוד הזכיר למשפחה שלכם על שולי, מאוד הזכיר כי אנחנו גם היינו בית של מוזיקה. ארנון היה גיטריסט מעולה. וואו. ממש, וניגענו בדרבוקה, ואמא שלי דאגה לעשות לנו חוג כלים כזה, וכשראיתי את הסרטונים אצלכם, זה נורא הזכיר לי אותנו. שזה הרגעים הנורא נורא עוצמתיים ומחברים. שהם בלי מילים, זה בעיקר. בדיוק, זה בלי מילים. ולארנון, איך הקשר שלי עם ארנון זה בצבא, מה אתה צריך, אני באה לבקר אותך, תבוא אלינו, הוא היה מגיע משתחרר שבועות, הוא היה קצין, אני באה אליך, תקחי אותי לפה ולשם ולשם, לא היה לו רישיון, והייתי לוקחת אותו לחיילים שלו לבקר ולאסוף אותו משם. אז ממש אימא קטנה. כן. אמא שהיא צוחקת, שתמיד שהיא מרימה לי טלפון, היא קוראת, כן, אמא, חיה, כאילו, כאילו, קוראת לי, כי כזה, כן, זה כזה, אנחנו משפחה נורא קטנה. אבא שלי נפטר לפני, זה כבר כמעט 10 שנים. כשהגיעו להודיע לכם, אמרת, לא יכול להיות, אנחנו דור שלישי, לא יכול להיות, אנחנו דור שלישי, והאסוציאציה הראשונה שלי הייתה דור שלישי לשואה, שלפי הגילאים זה טיפה הסתדר, ואמרת, דור שלישי, דור שלישי, והתכוונת למשהו אחר, למה התכוונת? שבאו לדפוק עוד שהם היו בדלת. והבנתי. אמרתי, הם דפקו אותי, לא אצל אמא שלי. כאילו אני גר, הם באו אליי בנפרד, כי... הם באו אליי ראשונה, הם באו לפני. הם לא מצאו את אמא שלי. ואז הם באו אליי ראשונה. ואני חושבת שזה צבא זה ככה פרטית, אבל... דפקו לי בדלת, ואמרתי, אתם לא יכולים ללכת... הלכתם אמא שאמרו לי לא, אמרתי, אתם לא יכולים ללכת לשם, אנחנו דור שלישי, אנחנו דור, אתם לא יכולים, אתם לא... ולחץ ובהיסטריה, כי אני ישר חושבת על אמא ועל סבתא. ואחר כך שאלו אותי, למה את מתכוונת דור שלישי? אמרתי, סבא שלי, יואב אספי, גן אלוף, נהרג במלחמת יום כיפור, שאמא שלי הייתה בת 7. דוד שלי, שקוראים לו ארנון ואספי, נהרג במלחמת שלום הגליל, שהיה בן 19. זה אח של אמא. אח של אמא, שאח שלי קרוי על שמו. אתם פשוט לא יכולים ללכת לשם. אני נורא פחדתי שמשהו יקרה להם, כי איך אפשר לקבל את הבשורה הזאת? אני רעדתי כולי, כולי, הייתי ברעידות, וכתב אומר לי, את עורדת, זה משהו פה לא עומד, את עורדת, זה משהו לא טוב לי, אמרתי, אח שלי, נה, רק עכשיו אני רועדת, זה ברור. והם בחו איתי. כשאמרתי שאנחנו דור שלישי, הם פשוט בחו איתי. ומה הולך לך בראש? כאילו, זה סוף העולם, מה הולך לי בראש? זה לא הגיוני, מה יקרה להם? כאילו, את מנסה לעצור בראש שזה לא יקרה, מצד אחד את מנסה להדחיק ולהגיד, זה לא קורה, ולחפש איך זה לא קורה, זה האינסטינקט הראשוני, אולי טעו במקום, זה האינסטינקט. ומצד שני, אתה חושב מה הולך לקרות להם, אתה חושב מה קורה בתכלס. אתה מאוד חצוי בין... לעצור את זה? לעצור את זה, לבין...
להבין שזו הסיטואציה, ולא להבין שזאת הסיטואציה. ומצד שני, יש לי ילדים בבית, בעלי לא היה. כאילו, אני מתחלקת לבין, אני רוצה לקרוא, לצרוח לזה, לבין יש לי מציאות שאני צריכה להדריך אותם להגיע לאמא שלי, ואני לא רוצה שזה יקרה, ואז אחר כך הבת זוג שהם לא ידעו עליה, לזה שיש לי ילדים פה בקומה למעלה, ואני לא יכולה להיקרוא יותר מדי. אז ממש היית בעצם, לא יכולת להיות את עצמך עד הסוף, גם שם החזק תפקיד, גם אמא, גם בת של, אבל בתחושה שלך, משהו רע הולך לקרות, כי לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. זה כאילו, הם לא יקבלו את הבשורה הזאת. זה משהו שם הולך לקרות. אני נורא פחדתי שבאמת, סבתא בת 84, צולולה לחלוטין, נוהגת, נוסעת, הכל, מבשלת שבתות. ואז את הולכת איתם? ככה. מה שקרה זה, אני בנתניה, הם אצלי, ואני צריכה להדריך אותם כי הם מחפשים אותם. אני לא יכולה לבוא איתם. הם צריכים כבר ללכת. אז אני אומרת, תשלחו לשם מלא אמבולנסים, קודם כל. רופאים, לא לבד. והם מתקשרת לבעלי, בעלי עוד לא יודע. אני אומרת לו, יש לי קצינים, בדלת, תבוא. אומר, לא, אולי רק נפצע, אולי... לא, לא, תבוא, הוא שואל אותי מי. למרות שזה כאילו היה לי ברור מי. איך היה ברור? היה לי ברור שזה ארנון. איך? כאילו, גם בהרגשה כי הייתי לחוצה עליו, מאוד מאוד... למרות שכאילו לא רציתי לדעת, ואני לא יודעת כביכול, ידעתי שזהו. וכששאלתי את הקצינים, אני שואלת אותם, זה ארנון? אני לא שואלת, זה מי זה? זה ממש מעניין מה שאת אומרת, כי כשבאו לפה לדלת, ארבעה, שני בנים שלי היו, ושני חתנים שלי היו. וואו. זה שאלה, זה ממש, זה שאלה איומה, מי? מי? ואת אומרת, לא היית צריכה לשאול את המי. לא רציתי לשאול ולא רציתי לשמוע, אבל כשבא לי שאל, מי זה? אז אני שואלת אותם, זה ארנון? והתגובות של אמא שלך ושל סבתא שלך הפתיעו אותך? אז אני מספרת כאילו שאני... ואז בעלי מתקשר לדוד שלי. כי אמרתי, אני פה הייתי לבד, בעלי לא הייתי פה גם לתפעל את הסיטואציה, גם להיות ביחד. בעלי דיבר עם דוד שלי שיגיע לשם, ועם הבעל של אמא שלי שיבוא לשם. ודוד שלי בעצם הוא... היה שם והולך הלוך חזור בכזה זה, וסבתא שלי עושה לי, נב, בוא תשב, תאכל, הוא אומר, לא, לא. והוא כבר יודע. והוא כבר יודע. וואו. ואיך שהדפקו הקצינים, כאילו, שנייה לפני, הוא אמר, אמא, ורד, בואו תשבו. וסבתא אומרת, מה בואו תשבו? הם היו גם באמצע לחיים לחיילים של הצפון אוכל. כן, גם הם פתחו חמל. אנחנו חמלניקים. מה זה המשפחה הזאת, נו? ובאמצע, מה לשבת? אנחנו באמצע לחיים לחיילים? תשבו. ואז כבר אמא שלי אומרת, מה תשבו, מה תשבו? ואז נכנסים הקצינים, ודוד שלי אומר ארנון, ו... צרחות ובכי, ואני שמחה שלא הייתי שם, כי אני לא הייתי יכולה להכיל את זה. את מאוד בתפקיד של הדואגת הלאומית במשפחה. כן. אז מבחינתך, שאת מסתכלת על אמא שלך וסבתא שלך, ואולי באמת טוב שלא היית שם, את עדיין מרגישה שאת צריכה לדאוג להם, או כאילו איפה את שמה ראש? קודם כל, יש לי בעל. ברוך השם. ברוך השם. יש לי ילדים מקסימים. ולדאוג זה לא, אני לא חושבת שזה שואב ממני את הכוח. זה נותן לי את הכוח. כאילו, יש לי משמעות ללמה אני נמצאת פה. אם לא היה לי ילדים, ובעל, ואימא, ואח, אז כאילו, חסר המשמעות הזאת של לקום ולעשות את ה... כאילו, אני מניחה שגם את, יש לך עוד ילדים לדאוג להם, וסבתא שלי בתור סבתא, יש לה עוד, היו לה עוד ילדים לדאוג, ושאלים, כאילו, אני שומעת איזה שיח כזה, כאילו, אין לך את עצמך, אבל לי אישית זה לא... מה, לך אישית זה לא, סליחה? זה לא לוקח לי את הכוח. להפך, את אומרת, זה נותן לך משמעות. כן, ונותן לי כוח. נותן לך מטרה. ממש. אני אשאל שאלה, ותגידי לי אם זה לא הכיוון, אבל... לפעמים שאנחנו דואגים להורים שלנו, או יותר מדי, יש מין כזה גם עלול להיות. לפעמים סוג של כזה התנסות. אני מעליהם, אני שומרת עליהם, אני יודעת יותר טוב. בואי תספרי לי איך זה אצלך. ממש לא, לא. כאילו, יותר טוב מאמא שלי, לא. אנחנו בשיח יומיומי, מדברות. כאילו, אמא שלי, היא הכי אמא שלי, היא הכי דואגת לי. כן? אבל אני גם דואגת לה, כי אני הבת שלה. אני כאילו... אבל זה יש משהו מאוד מאוד כן. דו-סיטרי, לא... לא מתנסה, אני דואגת וזה ממש לא. לא מקום של...
להיות מישהו מעל מישהו. ואח שלי הקטן, יש לו חדר אצלי בבית, ואני דואגת... את מדברת על זה כאילו זה רגיל, זה יוצא דופן. שאמון בא אלייך המון, ולאחיך הקטן יש חדר, ברוך השם יש משפחה ויש ילד, אימא וסבתא, זה נראה לך רגיל. מבחינתי משפחה, זה יותר מהכל, זה מי שאנחנו, המשפחה שלנו. באתי משם, זה אח שלי, אני אוהבת אותו, את אמא שלי, אני אוהבת אותה, וארנון, כאילו, לי אישית זה ברור, כן? אני לא יודעת, לי אישית זה ברור, זה נולדתי ל... אז יש להם, כן. עוד, יש להם עוד, זה לא על חשבון, זה בנוסף. כמובן, זה גם אנחנו גרים ביסוד המעלה, ואני גרה במרכז, ואני יודעת שכאילו, ברור שכאילו זה נוח יותר, וכאילו... אז בואי תעשי לי רגע סדר, יסוד המעלה זה לא... חבד ניקית. אז איפה זה בעצם? החבד? כן. אמא שלי חזרה בתשובה בגיל 18, דרך הרבי מלובביץ'. הספרת לי, אתם עולים בעצם מלוס אנג'לס. נכון, אני נולדתי בסן פרנסיסקו. איך זה התחיל? אמא שלי שליחה, כאילו חבד ניקית, נסעה לסן פרנסיסקו לעזור לשליחים שם. אמא שלך ואבא שלך? לא, אמא שלי בתור בחורה. נסעה לסן פרנסיסקו. שם היא עזרה לשליחים והכירה את אבא שלי. אבא שלי היה... אמריקאי, והם הכירו שם, ואבא שלי חזר בתשובה דרך אמא שלי ודרך הבת גם. חגיגה. ברמה כזאת שהוא התחיל לחזור בתשובה, והיה לו חנות פרחים בארצות הברית, ושבת יום עבודה. הוא השאיר את החנות פתוחה, עם קופה. אמונה כזאת בהשם. וואו. וגם נולדנו שם, בסן פרנסיסקו, אחרי 5 שנים, שלא היה להם ילדים, בדרך ניסית. אמא שלי... היה לה עניינים להיכנס להיריון, היא לא אכלה באופן טבעי, ובאמת בצורה ניסית באופן טבעי הם נכנסו להיריון עם תאומים. וואו. אחר כך גרנו בלוס אנג'לס, ואז בגיל 10 עלינו לארץ. והרגשת שאתם, מה שקוראים ילדים יקרים, זאת אומרת הריונות יקרים, ילדים יקרים, זה, או שנכנסתם להיות ילדים רגילים כמו... בוא נגיד שאני נולדתי לסיטואציה, לא יודעת איך ילד אחר גדל, אבל אמא שלי כן, השקיעה בנו את הנשמה, אמא שלי ואבא שלי באמת, ולא היינו במעון או פעוטון, אמא שהייתה לוקחת אותנו, מטיילת איתנו במוזיאונים ופארקים ו... זה היה הילדות שלנו, ילדות מהממת, ואחר כך נולד אחרי 3 שנים עוד אח. ובאמת אמא שלנו השקיעה בנו את הנשמה, כן. אני יכולה להגיד שבאמת כל דבר שבאמת רצינו וזה ישר, הם דאגו שיהיה לנו, זה לא... אני יכולה להגיד שגם אם לא היה לה והיו תקופות שלא היה לה, היא עשתה את הכל, שלנו יהיה את הכל. אז אמא שלך, בעצם ההורים שלך עולים לארץ? הם מתגרשים. אוקיי. אמא שלי עולה. טוויסט בעלילה. טוויסט בעלילה, אבא שלי נשאר בארצות הברית. אמא שלי עולה איתנו, אחרי כמה זמן אבא שלי גם מגיע לארץ, כי הוא אומר, אני אבא של הילדים, ולא דוד של הילדים, למרות שאין לי את השפה, אין לי שם משפחה, אני באה בשביל הילדים שלי. ואנחנו משתקים ביסוד המעלה. יסוד המעלה זה מקום חילוני. מקום חילוני, אמא שלי... את בתור חבדניקים כאילו? כן, אמא שלי דור שביעי שם. אמא שלי חוזרת בתשובה, כל המשפחה במקום שם, הבית שלה מהילדות שם. אז זה היה המקום הטבעי שלה להגיע ליסוד המעלה. הדוד שלי גם חזר בתשובה בעקבותה וגר ביסוד המעלה. אז יש לנו שם משפחה, גם קצת משפחות חבדיות יש, של בעיקר חוזרים בתשובה. כיום יסוד המעלה זה מקום, אפשר לקרוא אותו יחסית דתי, יש שם כמויות של דתיים וחוזרים בתשובה וכיפות סרוגות וקהילה ענקית. אם פעם לא היה מניין, אני זוכרת בתור ילדה לא היה מניין, היום יש אומץ בבית כנסת, אין מקום, כאילו. אז יש לכם... את השורשיות של 7 דורות, עולים חדשים, וראיתי שאמרת על ארנון שהוא מקרב לבבות. נכון. ונשמע שכל הדבר הזה היה ממש בתוך... במי אנחנו? את מספרת על מי אתם, ואיך אמרת, חמלניקים. נכון. איך זה התבטא אצל ארנון? אז קודם כל, ארנון הוא היה ילד, נקרא לזה, עם מלא שמחת חיים. היה לו ADHD והפרעות קשב וריכוז ברמה הכי גבוהה, אז לשבת בכיתה. אני תמיד אומרת בקליניקה, זה לא מחלה. זה לא מחלה, בגלל זה אני לא אוהבת להגיד ADHD, הוא ילד מלא שמחת חיים, זה פשוט המורים בבית ספר רגיל לא יודעים לקרוא את זה. זה פשוט, הוא היה תמיד, כאילו היה את הילדים היותר מוחלשים, אז הוא היה תמיד שומר עליהם ומגן עליהם וחבר שלהם, ואח שלי היה קטן,
היו מציקים לו בכיתה, אז הוא היה בא ומגן עליו ושומר עליו. נראה לי שהוא היה יכול להיות חבר מאוד טוב של שאולי. בגלל זה הוא כל כך הזכיר לי, ראיתי רעיון והוא כל כך הזכיר לי את ארנון, באמת. כאילו, בכלל הוא יש מחנה משותף, הם כולם כל כך טובים, באמת. והמקום הזה של ארנון, שתמיד לראות את הילד המוחלש ולהכניס אותו ולהיות חבר שלו, ואם יש בעיה, אז ארנון הראשון לפתור אותה ולהיות קדימה, והיה מקרה שילד ביסוד המעלה התחשמל, וילדים לא קולטו את הסיטואציה, כאילו לא הבינו מה קורה, וארנון ישר קלט, והוא פשוט דחף אותו עם עצמו, קפץ והציל אותו, פשוט הציל את החיים שלו. לקלוט את הסיטואציות, להיות שם בשביל אנשים אחרים, אחר כך, אמא שהבינה שם, בית ספר הרגיל לא מתאים לו. אמא שהייתה צריכה לבוא איתו יום-יום ברמה כזאת. אמרו לו, זה או שאת בית או שהוא לא. כן. ומצא את כפר זיתים, שזה ישיבה מדהימה לילדים עם הפרעות קשב וריכוז, והם פשוט נותנים שם, כאילו, לילדים להתבטא. את המעטפת. ארנון היה פרח שם. ממש. הוא היה אלוף במוזיקה, והיה שם חדר מוזיקה, והוא היה לו מדהים, והוא היה אחד הטובים ברכיבה על סוסים ובכלל עם חיות. הוא ידע את הקשר עם חיות, אני זוכרת, בתור ילדה, כאילו, זה היה נראה לי רגיל, אבל אני מבינה שזה לא רגיל, שארנון היה מדבר עם הכלבים ועם החתולים, והם קופצים אליו, והוא עושה ככה, והכלב פה, והחתול שם. הרבה דברים שאת חיה אותם נראים לך, מה זה שיא הרגילים, אבל הם לא. רק שאתה גדל למציאות. ככה גדל לתוך זה. כן. אני שומעת אותך, ואני שומעת כמה דאגת לארנון, וכמה הוא היה מיוחד, ואיזה... ראיתי את התמונה שלו, ואלם חמודות, ומישהו פעם אמר, תגידו, שמתם לב שכל הנופלים הם כל כך יפים. ממש. טוב, לא נתחיל לבכות עוד פעם, אבל, אבל יש משהו באמת מאוד מחבר, שאתה רואה עיניים טובות. ואני מסתכלת עלייך, ואני שואלת את עצמי, א', איך זה לתוך התפקיד שלך בבית, דווקא בתור אחות? אני אגיד משהו על הילדים שלי, שהם הרבה פעמים אני ממש מרגישה את העיניים שלהם, מחפשות אותי, מחפשות את צביקה בעלי. מה קורה איתנו? הם כאילו רק צ'קינג אאוט, בודקים אותנו. ואני לפעמים חושבת שזה משהו שאנשים כאילו אומרים, וואי, שהם לא יהיו בתפקיד הזה, ואני אומרת, למה לא? למה לא? שהם יהיו בתפקיד הזה, אנחנו, זה נכון לצפות מהילדים שלנו? לתת כתף. ולהיות, אמרת את זה כל כך יפה, משמעותיים. נכון. משמעותיים, נושאים, יש כאן נטל מטורף, והסידור הזה הוא לא רק או של הילדים או של ההורים. יש כאן סידור מחדש, אז איך אצלכם הסידור מחדש? אני יכולה להגיד עוד משהו על זה, שאני שומעת איזשהו שיח כזה על, לא היה לי את עצמי, הייתי בשביל ההורים, אבל אני חושבת שזה עניין של הסתכלות. ממש. זה איך אתה מסתכל על המשפחה שלך ועל החיים שלך ולמה אתה פה. כאילו, אני מסתכלת על זה שאנחנו פה, יש לנו שליחות מסוימת ויש לנו חיים. כאילו, גם ההורים שלנו עשו כל כך הרבה בשבילנו, זה הזמן שלנו להחזיר להם ולהיות שם בשבילם. וזה גם טבעי לי, אני באמת לא מרגישה שזה שואב ממני את הכוח, להפך. שאני עוזרת לאימא שלי, זה נותן לך. שאני בשבילה ושאני איתה, זה נותן לי. כאילו, אני איתה, אנחנו ביחד, סבתא שלי. הן נותנות לי יותר מאשר אני נותנת להם. אני רוצה להוסיף בתור מנחת הורים שזה נכון גם לילדים קטנים. הילדים הקטנים, אם אנחנו מגדלים אותם בתודעה שלא רק הם בעולם, אלא יש הורים, ויש צריך להתחשב בהם, ולצפות שלא רק אנחנו נהיה בשבילם, הם אליהם יהיו בשבילנו, זה באמת נהיה מין שיח כזה פחות מפרגן לזה, ואני שומעת אותך ומתרגשת. כאילו אני אומרת, איזה כיף לשמוע את זה, זה כל כך טבעי לך. כל כך ממלא אותך, ואני באמת חושבת שהדברים האלה ממלאים, אם אנחנו רוצים ילדים מאושרים, אז אנחנו נותנים להם תפקידים. לא, גם אהבה, מה זה אהבה? אהבה זה נתינה. נתינה מולידה אהבה. אם אתה כל כך אוהב מישהו, אתה צריך לתת בשביל... זה גם לדעתי בא אוטומטית, באיזשהו מקום. כאילו, והיום יש לנו דור כזה של אני עצמי, אני צריך לבדוק מה איתי ואיך אני, ואיך אני מרגיש ושאנחנו כל כך מתחפרים באיך אני, אנחנו באמת מתחפרים, ונהיה לנו גם רע. נכון. נהיה לנו גם רע, נכון. באמת, כאילו. אני יכולה להגיד לעצמי שיש ימים שנכון, אנחנו קמים בבוקר וזה קשה, ויש ימים שאתה נזכר וזה קשה, ושאני מתחילה להתחפר בזה, ואיך אני מרגישה, ואיך אני... אז הימים שלי הרבה יותר קשים. נכון. אבל שאני בוחרת להתמקד ב, אוקיי, מה אני עושה היום? איך אני מתקדמת היום? זה...
אז זה מרגש לשמוע אותך, ואני רוצה לסיום, אני שומעת אותך, ואני אומרת, יש לי בנות ובנים בבית. הגדולה עוד מעט 30, והצעיר בן 20. מה היית רוצה להגיד להם? לאחים השקולים, ובכלל, לילדים שלי. דברי עליהם רגע. קודם כל שהם מדהימים, והמוזיקה שלהם מדהימה. שהמשיכו עם המוזיקה, זה עושה טוב. אבל יש לי משהו אחד שנותן לי את הכוח, והייתי רוצה לתת את הכלים האלה לאחרים, זה אמונה. באמת, כאילו, בלי האמונה, לא הייתי מצליחה לתפקד. לא הייתי מצליחה לתפקד, והאמונה נותנת כוח. והאמונה זה לא עכשיו, אוקיי, אני, קרה לי משהו, אני אתחיל להאמין. אלא האמונה זה משהו שצריך לתחזק. ובגלל שתחזקתי אותו גם לפני, ואני בן אדם נורא נורא מאמין, ומאז שאבא שלי אז עוד יותר, היה לי כוח להתמודד עם זה. ולהתחזק באמונה, זה משהו שייתן לך כוח, לא עכשיו, לא הרגע, לא תמיד אתה מרגיש הרגע שהאמונה נותנת לך כוח, אבל ברגעים שאתה צריך אותה, היא שם בשבילך. ואמונה היא תרופה, היא פשוט תרופה. יש שיר כזה, למי שאינו מאמין, קשה לחיות השנה. ככה ממש. התחלתי את ההספד שלי. וואו. אני חושבת שזו המלצה הכי חמה בשוק, ותסתכלי גם על אנשים חילונים וגם על אנשים דתיים מחפשים במה להיאחז. תראי את אמא שלך ואת סבתא שלך, שהם כאילו משני צידי המתרס, אבל הם ממש ממש לא. האמונה גם, יש לי משהו על האמונה. סבא שלי, זכרונו לברכה, היה איש השומר הצעיר. לא בן אדם מאמין, לא בן אדם שבכלל את זה בכלל בלקסיקון. אמא שלי מתארת בתור ילדה שזה אנטי דת לחלוטין. וסבא שלי, יומיים לפני שנהרג, כתב איגרת. לורד ארנון ושרה לי היקרים, התחלתי להאמין שיש אלוקים בשמיים. וואו. אוהב אתכם, חיבוקים נשיקות, אבא שלכם יואב. ויומיים אחר כך הוא נהרג, והמכתב הזה הגיע לשיבה. בזכות זה אמא שלי חזרה בתשובה. וההוראה הזאת לאמונה, זה כבר צבא. זה כבר צבא, ממש. אבל זה צבא כתרופה. שיהיה את הסיבה הזאת להסתכל ולקום, ולא כאילו להסתכל רק על תמונה בדיוק, על התמונה שסביבי. חיה, את מעוררת השראה. את פשוט שק מלא וגדוש עם המון כוחות. תודה שהגעת. תודה רבה לך. את נתת לי כוח יותר ממה ש... ריגשת אותי מאוד עם התמונות. אנחנו היום מתגעגעים. הם בסבבה, בטוח. תודה, תודה, תודה. תודה לך. את אף פעם לא לבד. אתה אף פעם לא לבד.